ומפה אנחנו... צריך טיפול לדעתי. ישר למי ש... מיכל יערון שלום. תיכנס לראש של כבירי גם הבוקר. בטיפול. לא התכוונו לפתוח עם כבירי, אבל אם כבר, ואת גם מעורה. מה... אם כבירי היה עונה לך לטלפון עכשיו. חסרת מילים, אני מודה. ואם לך כבירי כן היה עונה, מה אני חושבת שמה שקרה בהפועל תל אביב זה תוצר של משהו שהתחיל הרבה קודם, הרבה מאוד שנים קודם, במעברים בין בעלים, וזה מייצר מערכת שיש בה חוויה של חוסר יציבות, נזקים רגשיים, וזה מחלחל עד למטה. הרי אם את היית אשתו, היית אומרת לו, בחיים שלך תתקרב לזה. אם הייתי אשתו, הייתי אומרת לו, אם יש לנו הון, בוא נתרום אותו בדרכים אחרות לחברה. בוא נעשה כדורגל בפריפריה. כי כדורגל זה כלי אדיר לחינוך ולאמוציות ולעוצמות. בוא נלך לפריפריה ונעשה שם חוגי כדורגל לכל הילדים. יש מצב והוא מצטער כזה כבר ולא יכול לסגת, או נכנס לאיזשהו לופ וסחרור כזה? אני לא יודעת מה עובר עליו, מצב נפשי מאוד מאוד קשה. תראו, צריך לזכור משהו. כשאנחנו מדברים על משברים, משבר זה בא מהמילה שבר. אנחנו מדברים על משבר כל הזמן. מכבי תל אביב, משבר, זה לא אירוע. הפועל תל אביב, זה לא אירוע. זה לא אירוע חד פעמי, זה כבר הצטברות של אירועים שמחלחלים, והם כבר לא בפתרון של קסם. אבל יש כאן יועצים מנטליים שיושבים כאן ואומרים, אין דבר כזה משבר. יש דבר כזה הגדרה של מצב מחדש. אני לא יודעת מה יועצים מנטליים אומרים. אני יודעת להגיד בתור פסיכולוגית מה אני מכירה מהעבודה ומהספרות. זה נכון שמשבר זאת פרשנות של אירוע. זאת אומרת, הפסד לא מתוכנן, מכבי תל אביב הפסידה לבני יהודה, יכולים היו להגיד משבר, ויכולים להגיד אירוע לא צפוי, בואו נתכונן אחרת. אבל כשמכבי תל אביב מפסידה או לא מנצחת משחק אחרי משחק, אתה לא יכול להתחבא מאחורי הגדרות כאלה ואחרות. זאת אומרת, אם אתה לא מכיר בזה שיש משבר, אתה גם לא תצא ממנו. ודאי, אם אתה לא מכיר בזה שאתה מנהל קבוצה רגשית ולא מקצועית, אתה נופל. וזה מה שקרה להפועל תל אביב, זה לא מהיום. בשנה שעברה זה התחיל. רק מעניין אותי, יש לי תחושה שהוא פועל לבד, עובד לבד. זה קשה, שאתה צריך לנהל את הדברים לבד, ואין לך אנשים סביבך. הנה, אנחנו שומעים, יש נתק בינו לבין ויצמן, ובכלל, חברים שהלכו איתו. נכון, ושוב אנחנו רואים את זה עוד פעם. גם הגדולים ביותר ברגעי לחץ מתפקדים פחות טוב. פליטות פה של מאמנים, אמירות כאלה בתקשורת ושונות מאשר על הספסל, התנהלויות. לחץ הוא גורם מאוד מאוד בעייתי ופוגעני, וזה כמעט לא חשוב באיזה מקום אתה נמצא, אם אתה ילד בן 3 או אתה איש עסקים מכובד בין... אולי לפעמים צריך להתנתק טיפה, לחשוב, אולי הוא עושה עכשיו דבר טוב, הוא מתנתק. אני לא יודעת להגיד מה אני עושה, לצערי הרב הוא לא שוחח איתי, והלוואי הוא היה מתקשר קצת לשפוך את ליבו, הייתי מכילה את רגשותיו באהבה. רק נגיד לו שאת זמינה לו. 24/7 בשבילו. 24/7. הייתה לו כוונה מאוד טובה והתבלבל בדרך. התבלבל. זה גם עצוב. מהרגע הראשון הוא התבלבל. מהיום שלקח את הפועל הוא התבלבל. הבנייה של הקבוצה ברגע הראשון הייתה רגשית ולא נכונה. הוא בחר לעצמו יועצים לא נכונים, היום בדיעבד כולם רואים את זה. והוא שם כסף ובחר השקעות רגשיות ולא מקצועיות, וזה התוצאות, אנחנו רואים על המסך. אוי, ניהול מרגש, ניהול מרגש. אנחנו רואים עכשיו על המסך את אחת ההחלטות האמוציונליות והלא נבונות שהוא עשה. טוב, בוא נמשיך בטיפולים. על ספת המטופל את מין... ג'ורדי. נשים את ג'ורדי. עכשיו אני אומרת עוד פעם, גם תסתכלו רגע על מה שקורה במכבי תל אביב, זה לא מהיום. זה לא מהיום, זה לא התחיל בחודש האחרון. ג'ורדי הגיע כרוח שרה לישראל, עשה עבודה מדהימה וניהל ביד רמה. קרו הרבה אירועים בשנה שעברה שערערו את ההיררכיה שם ואת הסדר, וברגע שמכבי התחילה לצאת לתקשורת, היה ברור שנפרץ פה איזשהו קוד אתי שאומר, מכבי הוא מועדון סגור. זה התחיל בשנה שעברה, זה החמיר באירוע של אובדן אביב, וזה ממשיך עד היום. מכבי כבר לא סטרילית כמו שהיא הייתה, ויש לזה השפעות פסיכולוגיות עד למטה. אז יפה, יש עכשיו את ג'ורדי, ארבלדזה ומיץ', יש פה משולש מסוים. ועכשיו ג'ורדי, איש אמונו, ארבלדזה, הוא הביא את ארבלדזה, הוא חיזר אחריו תקופה, הוא רצה, הוא האמין בו, ורצה אותו. ארבלדזה כרגע במצב לא טוב, איבד את הקבוצה. ביחסים ביניהם, וג'ורדי עדיין מאמין בו, אבל יש את מיץ' מלמעלה, איך הם צריכים להתנהל? אני לא יודעת מה קורה בתוכו, כמו שתמיד אני אומרת לכם, אני לא יודעת מה קורה בתוכו, אני ניזונה מהתקשורת, אבל אני יכולה כן להגיד איך מבחינה פסיכולוגית אני חושבת שמה שקורה שם. מה קורה שם? משהו עוד פעם, בשקט ובהיררכיה נשבר.
אם, כאילו יש היררכיה מאוד ברורה, מיץ' הוא ראש המערכת, מתחתיו ג'ורדי ומתחתיו המאמן. כן. כמה המאמן הוא מקבל ההחלטות, אנחנו יודעים שבמכבי זה לא ככה קורה, ואז כשמישהו אחר מקבל ההחלטות כמו מי יהיו השחקנים, כמו איך תראה ההיררכיה, בסוף המאמן הוא זה שנותן את הדין. נכון. וכשהמאמן הוא לא הבוחר, ובסוף הוא צריך לתת את הדין, אז הוא נמצא בצרה. יכול להיות שהבעיה היא גדולה גם באישיות של ארבלאזה ואיך שהוא מנהל את חדר ההלבשה, אבל הבעיה היא הרבה יותר גדולה עוד פעם, התחילה בשנה שעברה, כשמכבי איבדה את ההיררכיה, איבדה את המנהיגות, לא חשבה... איבדה את האליפות, כן. איבדה יותר מתואר. אבל אליפות אפשר לאבד, אבל זה עדיין לא... היא לא איבדה את האליפות, זה לא שהיא הייתה לא בסדר כל השנה. ברגע שהתחילו הדיבורים על היציאה של ערן זהבי, ולמכבי... להזכיר לכם, זה קרה 5 מחזורים לפני סיום העונה, זאת אומרת, כל הקריסה. 4 תיקו, איבדה שם 5 נקודות רצופות, ואז הפועל באר שבע המשיכה את התהליך, התגברה על המהלך. תראו, גם נניח, הפועל באר שבע עלולה לעבור משבר, כי אני מאמינה שיש לה את הכלים להתמודד, וכמו שאומרים, זה לא יהיה משבר, זה יהיה אירוע לא נעים. היא מתכננת כבר עכשיו את העתיד שלה, כדי שזה יגיע, היא לא תתפרק. עכשיו, תראו עוד דבר שקרה, מכבי הביאה שחקנים, זה משהו שלא מצליחים להבין, קבוצה לא נבנית מאוסף של הפרטים, זה אוסף של פרטים שצריכים לייצר איזושהי מערכת יחסים ביניהם, שזה אישו מאוד מאוד מורכב, והשחקנים לא היו בכל עונת ההכנה, בכל המשחקים, הם הגיעו לתחילת העונה, היה אפקט של הצלחה בהתחלה, וזה לא מחזיק. למה לא עושים מבחני כימיה? הרי אתה בוחן שחקן לפי פרמטרים ומדדים, לפעמים בסוף זה על כימיה. תראו, אין מדדים אישיותיים. המחקר לא יודע לתאר את האישיות של האדם שמתאים. המחקר לא יודע להגיד, זאת אישיות של ספורטאי מצליח. אנחנו יודעים הרבה מאינטואיציה והרבה מזה שאתם גם כן תסכימו מה מאפיין ספורטאי מצליח. אבל אין היום במחקר תיאוריה שאומרת, זה מאפייני האישיות של אדם, שהוא ספורטאי מצליח. אנחנו כן יודעים להגיד מה מאפיין אנשים מצליחים בעסקים, אוסף של תכונות, שזה גם מאפיין אנשים שמצליחים בספורט. אבל הרבה פעמים בעסקים אתה ראש המערכת, ובספורט אתה מתחת לראש המערכת. אתן לכם סתם דוגמה. אחת התכונות שמאפיינות אנשים מאוד מאוד מצליחים, זה יצירתיות. שזה לא, זה אחת מ5 התכונות מעבר לאינטליגנציה ושאפות, זאת יצירתיות. אני לא יודעת כמה מאמנים מאפשרים לספורטאים להיות יצירתיים, הוא רוצה שהוא ילך בדרכו. ואז את אחת מהתכונות הכי חשובות, הם מסרסים אותם, תחזור לעמדה. הופכים אותם לטקטים, נכון? עכשיו, אם דיברנו על סירוס, אז אני אנצל את הבמה ואגיד שאנחנו רואים שמכבי תל אביב היא באמת אימפוטנטית. הם לא מצליחים להפקיע גול, וכל אחד והאסוציאציות שלו לגבי חדירת הכדור לרשת. נכון. דיכאון וכל. לגמרי. פוטנציה לגמרי, לעומת קומפיטנטיות שהיא אמורה להיות בעלת יכולת החדרת הכדור. לגמרי. אני רוצה לשים על הספה שלך עכשיו עוד זוג, גל מקל ורמי אדר. הייתי מכניס אותם אחד, כי כל אחד יש לו מספיק מטענים כדי... אבל אנחנו בטיפול זוגי, אז בוא נטפל בהם יחד. כן, בטיפול זוגי. נראה לי שרמי טיפל בזה ברמה הזוגית. העיקרון בטיפול זוגי הוא באמת לאפשר לבני הזוג להתבטא באופן כמה שיותר חופשי, ובהרגשה שהחדר הטיפולי מגונן עליהם, כי כשהם יוצאים החוצה, המריבות חוזרות. אז אני מקווה שאם היו באים אליי לטיפול זוגי, הייתי מאפשרת להם באמת להצליח רגע להוריד את הכפפות, ולדבר בכנות על חוויית הפגיעה. אני חושבת שרמי... תראי, רמי, בוא נגיד, הוא מול התקשורת לפחות, הוא פחות מתנהל רגשית, הוא מאוד טכני, כן, מאוד קר, אולי... התגובה שלו הייתה בעיניי קצת תגובה של לחץ גם כן, טעות בשיקול הדעת, אמר מה שאמר, ואחרי זה חשב ולקח את זה יפה, ולראיה נתן לו אתמול לשחק לגל מקל, מסה נכבדה של קרוב ל-20 דקות. נכון. אבל התגובה הראשונית הייתה תגובה של לחץ, לא הייתה תגובה של קונטרול בדברים. כן, אבל כולם ציפו מרמי, אולי לא בצדק, אני עוד פעם אומר, שהוא יתנצל גם בתקשורת, כי צריך לסגור את זה, לעשות איזה closure. בוא. אני רוצה להיות רגע מגעילה, וגם אני עכשיו יושבת בתקשורת. לא אנחנו החשובים, בסוף חשוב השחקן של אלה המגרש וישחק. לא? סוג של. תראו, אני אגיד לכם משהו. אתם יודעים שהיינו ילדים, היינו לוקחים זכוכית מגדלת ומשחקים איתה, והיינו מכוונים את קרן השמש ושורפים. וזה הרבה פעמים מה שהתקשורת עושה. אף פעם זה לא הלך לי, דרך אגב. לא נורא, תמיד אפשר לתקן. כי אין שמש חזקה בדגניה פשוט. מה קרה לך בקיץ? איזה קטע אבל אני צוחק, אימא'לה, מאיפה אני בא? אבל אם תסתכלו רגע מה קרה, בכל קבוצה אחרת, קורה שמאמן מעלה שחקן ומוריד. אם אנחנו לא היינו מכוונים את קרן השמש ושורפים שם, יכול להיות שזה היה עובר ככה, והיה ניגש של גל, היה אומר לו, תשמע, טעות, אני מתנצל, אני אפצה אותך במשחק הבא, ובזה זה היה נגמר. אבל אנחנו שאוהבים עניין, וקצת צהוב, וקצת ריגושים, וקצת הסברים, כיוונו את הקרן, צרבנו להבדיל ממה שאתה לא מצליח. ועשינו איזה אישו, שבעצם עבר.
יפה. הערב. סוג שלישי. צמד חמד, אגב. בית"ר ירושלים פוגשת את מכבי חיפה, רן בן שמעון כבר נכנס פה לטיפול כן. פעם אנחנו אחת. בוא נשאיר אותו ונצרף אליו גם את אלי טביב. אבל זה טיפול מתמשך. תראו, זה עוד פעם העניין הזה של בעלים ומאמן. אני חושבת שהרבה פעמים בכדורגל יש חלוקת תפקידים לא ברורה. ואתם יודעים, איפה שדברים לא ברורים, איפה שאין גבולות ברורים, שם יש בעיות. במקומות שבהם ברור, נאמר, שהבעלים הוא הקונה והמאמן הוא המחליט, זה הולך טוב. ראינו מה קרה בקריית שמונה שהגבולות לא היו ברורים. ואנחנו רואים מה קורה עם אלי טביב בחלק גדול מהמקומות שהוא נמצא כשהגבולות לא ברורים. אבל אלי טביב, בניגוד לאיזי, הוא לא שולף מהר. לא, הוא לא שולף מהר. הוא עובד יותר מהראש, מחכה, לוקח את הזמן. לפעמים זה מין מותחן פסיכולוגי של מתי זה יקרה. אפילו אנחנו לא יודעים מתי. יש מנהלים או בעלי קבוצות שנמצאים שנים באותו מקום. ויש בעלי קבוצות שעוברים ממקום למקום, וזה גם איזושהי אמירה על סגנון האישיות, על היציבות, על השקט שלך. אם אתה יודע שאם יהיה לו לא טוב הוא יקום וילך, אתה כל הזמן מתנהל עם איזושהי חרדה. אם אתה יודע שהוא יישאר תמיד, גם אם תעשה שגיאות, אתה מתנהל במצב אחר. עכשיו, מאמנים, לדעתי, חיים בחרדה כרונית, כי תמיד אחר, אין איזשהו כבוד יסודי שאומר, קח את הקבוצה, יש לך 3 שנים שקט, אנחנו מאחוריך גם אם תעשה שגיאות. קח את הקבוצה, תעשה טעות, תעוף. וקשה לתפקד בסטרס נפשי כזה, וקשה לך לדעת לקבל החלטות שהן לאורך זמן. כי אם הוא יפסיד 2 משחקים, אחרי זה הוא יכול לנצח 5. נכון. ולא יש סבלנות אליו. נכון. ואם הוא ינצח משחק, אנחנו חיים בספורט במאניה דיפרסיה. אנחנו נכון. לא יכולים להכיל שום אירוע, והתקשורת עושה עליהום, וזה מאוד מאוד קשה. תנו שקט, אפרופו חיים סילבס, תנו לו שקט לעבוד. בסופו של דבר, הבחורצ'יק מצליח, אי אפשר לקחת לו. עושה טעויות פה, עושה שגיאות שם, אבל יכול לתפקד. וכשמאמן כל הזמן עם חרב על הצוואר, מהבעלים, מהתקשורת, רמת התפקוד שלו יורדת, קבלת ההחלטות הטקטיות שלו נפגעת, הוא מחפש לרצות ולא לעשות תהליכים לאורך זמן, ואנחנו רואים את התוצאות. שאלה האם רן בן שמעון מנהל את זה רגשית נכון, כי הבעיה העיקרית של רן זה לא שהקבוצה במצב קטסטרופה, זה לא שהקבוצה היא בדרך לירידה או משהו כזה. אפילו היו כמה משחקים טובים שנהננו. כן, תחילת העונה הייתה בסדר. הוא מנהל רגשית לא נכון את הלחץ מהקהל. רן עבד שנים בליווי של איש מקצוע, ואני מבינה שהחלטת ההנהלה הייתה להוציא את איש המקצוע מלשרת אותו, שזה די מפתיע העניין הזה. זה צריך להיות איש שהוא אמון על המאמן, לא איש שהוא אמון על המערכת, אם אתה מביא אותו לטובתך. והוא אמור לתת לרן את הכלים להתמודד עם העומס הזה. תראו, אני מאמינה שאם ההנהלה לא יודעת להתמודד, אז המאמנים לא יודעים להתמודד, אז השחקנים לא יכולים להתמודד. זה כמו שאנחנו מדברים במערכת ביתית. כשההורים בפאניקה, הילדים במתח. ברור. ואני חושבת שהתפקיד של המאמן הכי חשוב זה להיות בעל יכולת לעמוד במתחים האלה. ודרך אגב, אנחנו רואים את המאמן של מכבי תל אביב, מתראיין מאוד בשוויון נפש, ומכיל את הסטרס, ולא מתפרע, של מכבי, שקול. כן, בזמן האחרון פחות משאיר מבט למצלמה, אבל... כן, אבל הוא לא מתנער מאחריות, הוא לא מתפרע. זה נכון. יקירה, תודות על הכל, פרוט, כל מה שצריך כדי סוף לוקחת. אז... תהיי חזקה, מיכל. תודה רבה שבאת. יום נהדר והרבה בריאות, מיכל.